Ya di ra ya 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 di ra o di ra la ya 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 ha o di ra da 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 ya da da di ra a di ra da ai da ya di ra la ya la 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 Oh, dira illa ya ya dira dira dira. Oh, dira makara dira. Eh, dira da da ya dira illa ya illa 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 ya illa illa illa. Hey, oh, la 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 Oh, the Ramba, yeah, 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 Oh, you die, I like, I like, Oh, the bam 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 Oh, you die, yeah, did I lie, I lied, did I? חיים לחיים. אנחנו נמצאים בשמחת חתן וכלה. מזל טוב לחתן אוהד יהודה. לכלה דניאל, מזל טוב להורים של החתן, רבי ניסים ורעייתו, מזל טוב לרבי משה שמלווה אותנו בכל השיעורים, מזל טוב לאימהות ולכל המשפחה שבאה להשתתף בשמחה של השבע ברכות של החתן והכלה המיוחדים שזכו להקים בית בישראל השבוע. חכמינו קוראים לחתונה בלשון הילולה. הילולה, התרגום המילי, המילולי של המילה הילולה זה חתונה. אנחנו מציינים בשבוע הזה גם את ההילולה של הרבי מלובביץ' שהיה שלשום ג' תמוז אתמול, ואנחנו מחברים את שני הדברים ביחד. השאלה נשאלת,
מה הקשר בין הילולה, שזה יום פטירה של צדיק שעזב את עולם הזה, ליום חתונה של שמחת חתן וכלה? הרי לכאורה הדברים הפוכים לחלוטין. שמחת חתן וכלה זה התחלה של חיים, התחלה של המשכיות, מתחילים בית חדש בישראל, מובן שזה שמחה עצומה. אבל יום הסתלקות של צדיק, מדוע קוראים לזה בשם הילולה? שמעתי מהרבי, אנחנו נוהגים כל יום רביעי ללמוד כאן בבית, בבית חב"ד, שברוך השם מפיץ אור וחום, הבית של אריאל ורעייתו, כאן לומדים כל שבוע חסידות. אזכיר משפט אחד ששמעתי מהרבי שאנחנו מציינים, שקשור עם חתן וכלה. מובא בתלמוד, אי אלמה דאזלינן מיני כבי הילולה דמיה. חטוף ואכול, חטוף ואשתה. תרגום, חכמינו אומרים בתלמוד, העולם הזה שאנחנו הולכים בו הוא דומה לחתונה. תחטוף ותאכל, תחטוף ותשתה. מה הקשר בין חתונה, שהעולם הזה נחשב כחתונה? בפשטות הדברים הכוונה לומר כך, בחתונה, אדם מגיע לחתונה, יש את הבר. בבר יש משקאות ויש טעימות. אם אדם הגיע לבר, נהנה מהבר. אם הוא הגיע אחרי הבר, אז הוא הגיע רק לכינוח שלפני הסעודה. אם הוא הגיע בהמשך, הוא הגיע למנה הראשונה, מנה שנייה. ואי אפשר לנהל את הסעודה של החתונה לפי הזמנים שכל אחד מגיע. אז אומרים לאדם, כשם שבחתונה תבוא בזמן, תדע שכל רגע ורגע יש לוז, יש ריקודים, יש שמחה וכולי, תנצל. העולם הזה זה הילולה, העולם הזה זה גם חתונה אחת גדולה. כל יום אתה יכול לעשות דברים טובים, מה שלא עשית היום, פספסת, כי היום הזה כבר לא חוזר. וכמאמר חכמינו, אדם דואג על איבוד דמיו, ואינו דואג על איבוד ימיו. דמיו חוזרים, וימיו אינם חוזרים. כסף הולך, כסף בא, אבל יום שהולך זה יום שקיבלת אותו מתנה. לכן העולם הזה הוא כאין חתונה. אבל זה פירוש פשוט, אמיתי ונכון. בחסידות יש פירוש נפלא. אי אלמה, העולם הזה, דאזלינן, אזלינן זה הליכה, מיני. בזכות מה אנחנו זוכים להיות מהלכים? בזכות עולם הזה. מה הכוונה? יש עמידה, יש הליכה ויש דילוק. עמידה, אדם עומד במקום אחד. הליכה, האדם מתקדם. מדלג, האדם מדלג. הנשמות בעולם העליון נקראים בשם עומדים. המלאכים בעולם העליון נקראים עומדים. ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. הנשמות נקראים עומדים. הנשמה קודם ירידתה לגוף עומדת. חי השם אלוקי ישראל אשר עמדתי לפניו. עומדים כל הזמן לפני השם. מה יכול להיות יותר טוב מאשר לעמוד לפני השם? שעומדים, הכוונה לומר שאתה עומד במקום מסוים. אתה עומד במצב מסוים. המלאכים למעלה והנשמות למעלה, גם שהם כל יום מתפללים, לומדים, משיגים, מתקרבים להשם, אבל הם נמצאים על אותו משבצת. כלומר, ההליכה שלהם וההתקדמות שלהם זה הכל באותו מצב. הם לא יכולים להשתנות מן הקצה אל הקצה. אם הם העמידו אותם במשבצת מסוימת, מלאך מיכאל הוא חסד, הוא יכול להתקדם קצת בחסד, עוד ועוד ועוד. הוא לא יכול להגיע לדרגה של חוכמה. שחוכמה זו דרגה יותר גבוהה מחסד בסדר הספירות האלוקיות. יש חוכמה, בינה דעת, חסד, גבורה וכולי. כלומר, בחסד הוא יכול להתקדם. אבל לצאת... לא, בחסד הוא יכול להתקדם, אבל לצאת מהמסגרת של חסד הוא לא יכול. הוא לעולם לא יכול לקבל את המעלה של גבורה. למרות שבגבורה יש מעלה נפלאה שאין בחסד, את זה הוא לא יכול לקבל. כי מלאך לא יכול לעשות שליחויות שונות. מלאך יש לו שליחות אחת, תפקיד אחד,
ובזה הוא עומד ומתקדם כל הזמן. גם נשמה בעולם העליון, שהיא נהנית מזיו השכינה, יש לה איזה משבצת, איזה חופה, איזה מקום, בו היא נמצאת ובו היא מתקדמת. מה קורה שהנשמה באה לעולם הזה? כאן בעולם הזה, כל אחד מאיתנו נצטווינו לקיים מצוות שונות, בימים שונים, בזמנים שונים, וביום אחד עלינו לקיים כמה וכמה מצוות. האדם יכול לעשות כמה שליחויות ביום אחד, ודברים שהם שונים מן הקצה לקצה. פעם דורשים מהאדם חסד, פעם דורשים מהאדם תקיפות. דורשים מהאדם דברים שונים לחלוטין, ואדם צריך להיות פרצוף שלם. כלומר, להשתמש בכל הכוחות שיש לו, שהוא נברא בדמות של למעלה, ולעשות את הכל, להיות איש השלם. כל התכונות שיכולות להיות בעולם, תשתמש בהם, תתקדם בהם, ותלך מחיל אל חיל. בתורת הקבלה, יש מושג שנקרא אור ממלא כל עלמין, ואור סובב כל עלמין. מה ההבדל ביניהם? הקדוש ברוך הוא יש לו קווי הנהגה שונים. יש לו קו הנהגה מוגבל, כוחות הטבע. מנהיג את העולם באופן טבעי הוא מוגבל. זה נקרא שם אלוקים, וזה בלשון הקבלה נקרא ממלא כל עלמין. הקדוש ברוך הוא מתמלא במקום מסוים, והוא מתנהג לפי אותו מקום. כלומר, הוא מנהיג את עצמו בהנהגה מדודה, מוגבלת ומצוירת. יש לקדוש ברוך הוא קו הנהגה שנקרא סובב כל עלמין, שם הוויה, אין סוף, בלי גבול. הוא יכול לצאת מהטבע, הוא יכול לעשות כל דבר ללא שום הגבלה. זה נקרא שם הוויה. שם הוויה, היה, הווה ויהיה. עכשיו, מחר, אתמול, הכל בנקודה אחת. ניסים באים משם הוויה. שרואים נס, רואים את ההתגלות האלוקית. הנה, הקדוש ברוך הוא נמצא. הוא לא מסתתר בלבושי הטבע, הוא מראה, הנה אני נמצא, שובר את הטבע, בעל הבית על הטבע. איפה יותר ניכר ההנהגה האלוקית? באור אלוקי מוגבל, שמתלבש בלבושי הטבע, או באור אלוקי אינסופי? בוודאי, שיש נס, פה ניכר דבר שהוא אינסופי. שימו לב, כתוב בחסידות שכשם שהאור האלוקי המוגבל לא מגלה את הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא לא מוגבל, ככה גם האור הבלתי גבולי לא מגלה את הקדוש ברוך הוא. ומדוע? אבל זה בלי גבול, כי הבלי גבול מוגבל בזה שהוא בלי גבול. ומי שהוא בלי גבול ולא יכול להיות גבול, הרי הוא מוגבל, הוא חייב להיות בלתי גבולי. יש אנשים שבאים למקום, הם חייבים להתפשט עד הסוף, שירגישו אותם, שכל אחד ירגיש אותם. הוא לא יכול לעולם להיות במשבצת, במקום שקט ורגוע. אני לא יכול, אני חייב שכולם ירגישו אותי, כולם, אני אדם כזה משמעותי. באמת יש לו מעלות נפלאות, אבל יש לו חיסרון שהוא לא יכול להגביל את עצמו. בסגנון פשוט, יש מורה לכיתה ח', יש מורה לכיתה י"ב, ויש מורה לכיתה א'. יש אנשים שיכולים ללמד רק סטודנטים, הם לעולם לא יכולים להיות בגיל הרך. מצד אחד, זה מעלה גדולה, האדם הזה מדבר בשפה גבוהה, יש לו תואר שני, והוא מדבר בשפה כזו שרק מי שעשה הכנה גדולה ועמוקה יכול להבין את עומק דבריו. אבל הוא להכניס אותו לכיתה א', לדבר לילדים בגובה שהם יבינו אותו, זה בלתי אפשרי. אין לו את השפה. יש דבר שהוא למעלה מגבול ובלי גבול. הכוח לחבר את הגבול והבלי גבול. כלומר, להיות באמת בעולם מוגבל ולשדר משהו שהוא למעלה מהגבול. במילים פשוטות, יש הנהגה טבעית, יש הנהגה ניסית, ויש ניסים שמלובשים בטבע. ניסים שמלובשים בטבע הם הרבה יותר גבוהים מאשר ניסים שלמעלה מהטבע. דוגמה, קריאת ים סוף זה נס שהוא למעלה מהטבע. הקדוש ברוך הוא הראה, אני בעל הבית. אני אומר לים לעמוד, הים עומד, משדד את הטבע.
המים יורדים מלמעלה למטה, אני מעמיד אותם כנד וכחומה. כולם רואים שאני בעל הבית. נס מופלא. פורים, הקדוש ברוך הוא מתלבש בטבע. הוא נכנס לראש של המן, נכנס לראש של ושתי, נכנס לראש של אחשוורוש, ובתוך המחשבות שלהם היומיומיות, הקדוש ברוך הוא שוזר את הרעיונות שהוא רוצה, וזה נראה למי שחי באותו תקופה כדבר טבעי. מלך עושה סעודה חצי שנה, כועס על אשתו, זורק אותה, מחפש, מוצא, אמן אומר לו תמורת כסף, זה סיפור מאוד יפה. אנחנו קוראים את הסיפור הזה בחצי שעה. הסיפור הזה היה 10 שנים. אותם אלו שחיו באותו תקופה לא הרגישו מיד את יד השם, כי הקדוש ברוך הוא שזר בחוטים הטבעיים, הוא התלבש בתוך לבושי הטבע. מדוע זה יותר נפלא? כשהקדוש ברוך הוא כביכול שובר את הטבע, הוא אומר, תראה, אני חייב להראות שאני נמצא בגלוי, אני מזיז את הטבע בצד ואני נמצא. אבל כשהקדוש ברוך הוא מראה לך, אתה יודע, אני לא צריך להזיז את הטבע. אני יכול דרך הטבע להתגלות איך שאני רוצה. אני יכול להיכנס למחשבות של אדם ולשזור את המחשבות שלו, שהוא יחשוב והוא יחליט והוא יכוון והוא יחליט. וזה יהיה לפי רצוני. כשאתה רואה את זה אחרי 10 שנים, פתאום אתה קולט איזה השגחה אלוקית הייתה בתוך דרכי הטבע. בתורת החסידות מבואר שניסים המלובשים בטבע שורשם מקודש הקודשים. מדוע? מה השייכות של ניסים המלובשים בטבע לקודש הקודשים? מה היה בקודש הקודשים? הנהגה אלוקית מוגבלת? לא. הנהגה אלוקית לא מוגבלת? גם לא. מה היה בקודש הקודשים? היה ארון הקודש. ארון הקודש היה 2.5 אורכו, 1.5 רוחבו ו1.5 קומתו. כמה היה האורך של קודש הקודשים? 10 אמות. שמדדו את הרווחים שנשארו בשיריים מלבד הארון, נשאר 10 אמות. כלומר היה 5 אמות מצד אחד ו5 אמות מצד שני. אבל ארון הקודש עצמו הוא 2.5, אז היה צריך להיות לפי חשבון פחות 2.5. אומרים חז"ל, מקום הארון אינו מן המידה. ארון הקודש, למרות שיש לו מידות, הוא לא מן המידה. מה פירוש אין לו מידה? הרי אני מודד, וחייב להיות 2.5. אבל בקודש הקודשים הקדוש ברוך הוא הראה שלמרות שיש גבול, הבלי גבול והגבול נמצאים ביחד. חכמינו קוראים לזה בלשונם, שבור את החבית ושמור את יינה. גם יש לך חבית מלאה יין, יש שהחבית נשברה, היין מתפזר. יש לשבור את החבית ולשמור את היין. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו, מחבר גבול ובלי גבול. מה זה קשור לענייננו? מה זה קשור לחתן וכלה? מה זה קשור להילולה של צדיק? מה השמחה שהאדם נולד? מה השמחה של חתן וכלה? השמחה זה החיבור של דבר והיפוכו, גבול ובלי גבול. לפעמים החתן הוא הבלי גבול והכלה זה הגבול, לפעמים הכלה זה הבלי גבול והחתן זה הגבול. זה תלוי מתי. כלה זה הבלי גבול, אריאל אומר כלה זה הבלי גבול, והוא בדרך, זה בדרך כלל ככה. והם נמצאים בתוך ביחד בבית אחד, מקום שניהם שונים לגמרי. הקדוש ברוך הוא התביע בטבע של חתן וכלה, בטבע של איש ואישה, שהטבעים שונים לחלוטין. תורת הסוד יש על זה אריכות, זה סוגיה שלמה, אין כאן המקום. חסד, גבורה, אש, מים, יש על זה אריכות גדולה בתורת הסוד, עוד לפני כל הפסיכולוגים למיניהם, יש אריכות עמוקה בזה, בזוהר ובחסידות. זה מאוד מעניין. זה מאוד מעניין וזה מאוד עמוק. והחיבור של חתן וכלה, שהם בפירוש הפוכים, לכל אחד יש טבע שונה. לפעמים האדם מחפש, אני מחפש את הכלה שהכי תהיה דומה לי בטבע. לאו דווקא שזה הרצון האלוקי, ולאו דווקא שזה הנוסחה המנצחת. הנוסחה המנצחת זה המקום שיש הפוך, דבר והיפוכו. איפה שיש דבר והיפוכו, זה קודש הקודשים. מקום הארון אינו מן המידה. השמחה של חתן וכלה זה השמחה שאנחנו הפוכים. מה פירוש הפוכים? כל אחד יש לו גישה משלו, חשיבה משלו,
הסתכלות שונה על החיים. ובכל זאת, אנחנו לומדים לחבר את השינויים. זה הקונץ של נשמה בגוף. כשיהודי בא לעולם, יש לו נשמה אלוקית. מהי הנשמה? הנשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש. היא דבר אלוקי. הנשמה לא יודעת מאכילה ושתייה, לא יודעת מעולם הזה, זה משהו אלוקי לחלוטין. היא דבוקה בהשם. מה זה הגוף? הגוף מספר לאדם, יש לך צרכים, אכילה, שתייה, טיול, ענאה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חיבר דבר והיפוכו. לקח נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל ממש, שם אותה בתוך הגוף. ואמר, אתה יודע, כאן יהיה הגילוי של מהותי ועצמותי. כי אני, אתם יודעים מה הכוח שלי? אני לא גבול ואני לא בלי גבול. אני גבול ובלי גבול כאחד. אני מקום הארון אינו מן המידה. בעולמות עליונים, אני לא נותן לאף אחד להיות גבול ובלי גבול. נשמות, רק נשמות, בלי גופים. מלאכים, רק נשמה וגוף שהם מאוד עדינים. אין בהם שינוי. הגוף של המלאך הוא רוחני כמו הנשמה שלו. ממה הגוף של המלאך? מאש ורוח עדינים. כלומר, הנשמה והגוף שלו כמעט אותו מעמד ומצב. אין הבדל ביניהם. כאן בעולם הזה זה המקום היחיד שהקדוש ברוך הוא גילה גבול ובלי גבול כאחד. כי הוא עצמו נמצא אך ורק בעולם הזה. בעולמות עליונים נמצא אור אלוקי גבולי או אור אלוקי בלתי גבולי. אבל מהותו ועצמותו נמצא אך ורק בעולם הזה. בחיבור בין גשם ורוח, בחיבור בין נשמה וגוף, בחיבור בין חתן וכלה. אומרים חכמינו, אי אלמה דאזלינן מיני. העולם הזה זה המקום היחיד שאפשר ללכת. שהייתי למעלה, הייתי במשבצת של גבול או במשבצת של בלי גבול. אבל לעולם לא התחברתי עם הקדוש ברוך הוא בעצמו, שהוא נושא הפכים, שהוא נמנע הנמנעות. אי אלמה, העולם הזה שהגעתי, רק פה אזלינן, פה אני יכול ללכת. פה אני יכול לצאת גם מהגבול וגם לצאת מהבלי גבול. שבור את החבית ושמור את יינה. תהיה נשמה בגוף, תנהל חיים נורמליים, חתן וכלה, חיים נורמליים. אדם חי בבית, מנהל בית, מקים משפחה, מביא פרנסה, ומצד שני הוא זוכר, רגע, אני בעצם נשמה אלוקית, והכלה זה החלק מהנשמה שלי, ואני חלק מהנשמה שלה, ושנינו ביחד יש לנו ייעוד רוחני, אבל אנחנו הפוכים. אני רוצה את זה והיא רוצה את זה, ובכלל יש לנו גישות אחרות לחיים לכאורה. במקום של ההפכיים שמתחיל מהנשמה וגוף, שמה זה אזלינן מיני. פה אפשר ללכת, פה אפשר להתרומם. לאיפה אפשר ללכת? להתחבר למהותו ועצמותו של הבורא. אין את זה בשום עולם רוחני, לא בעולם האצילות ולא בלא גן עדן, כי שם הכל זה בקו אחד. אין קווים הפוכים. כאן בעולם הזה יש קווים הפוכים. תהיה יהודי דתי, תהיה יהודי שומר מצוות, תאמין בהשם, תשדר שאתה חי עם הקדוש ברוך הוא, תלך לעסקים, תלך לפרנסה, תלך לאכול, תלך לטייל, תקיים חיי משפחה. רגע, אבל מה אני? אתה רוצה שאני אחיה עם השם? אני בן ובחרת מכל עם ולשון? אנחנו בנים אתם להשם אלוקיכם? ומצד שני, אני פה נמצא בתוך העולם הזה. כן, בדיוק. שני ההפכיים זה הגילוי של כוח העצמות. אילולה של נשמה של צדיק, מה השמחה? כל אחד מאיתנו שהוא בא לעולם יש חתונה. מי החתונה? הנשמה והגוף התחתנו. שמתחתנים, הנשמה והגוף עוד פעם מתחתנים, עוד פעם יש חתונה. ונהיה פה שותפות עם האין סוף. מה השמחה של החתונה? שהקדוש ברוך הוא אומר, אני שותף איתכם. עד עכשיו לא היה אפשר שיהיה המשכיות, שיהיה גילוי אין סוף בעולם. התחתנתם, נהיה אפשרות של גילוי האין סוף, ודור ישרים יבורך. נהיה פה חיבור של דבר והיפוכו, הקדוש ברוך הוא שותף, גילוי כוח האין סוף. נשמה של צדיק שהייתה בעולם, והיא כל הזמן עבדה עם החיבור של ההפכים. צדיק אמיתי לא מפחד משום דבר הפוך ממנו. הוא רואה את כל ההפוכים כביכול, ולכולם הוא מגלה את הנשמה. והוא בחיים שלו כל הזמן מראה
שבעצם אנחנו כולנו אחד. שגם הדברים שהם באמת הפוכים, הוא מראה לך איך שבאמת הגשם והרוח, הצורה והחומר, האנשים השונים, כולם משלימים אותו נקודה. מכיוון שהוא מחובר לנקודה כזו, שהוא רואה שההפכיים מגלים את כוח האינסוף. שהנשמה שלו עוזבת את העולם, כל מה שהוא עשה במשך ימי חייו, כל החיבורים שהוא עשה, כל הקשר שהוא עשה בעם ישראל עומד וקיים כאן ונראה, ולכן השמחה היא גדולה מאוד. אז אנחנו נמצאים עכשיו בשמחת חתן וכלה, ובהמשך ליום ההילולה של הרבי שהם זכו שהשמחה של החתונה ושבע ברכות, אנחנו מאחלים לעצמנו, כל רגע בחיים זה חתונה, והחתונה היא זה הנשמה והגוף. שמעתי פעם מאיזה חסיד, אתה רוצה לתרגל שלום בית? תתרגל שלום בית בין הנשמה והגוף. בנשמה וגוף יש מצב שאדם מחליט, הגוף אצלי בעל הבית. יש כאילו אחרים, הנשמה אצלי בעל הבית. שניהם טועים באותו טעות. אותו טעות. אלו שאומרים, הגוף יחליט. אני, מה שנוח לגוף עושה. יש אחרים שאומרים, מה שנוח לנשמה אני עושה. לא מתחשב בגוף לגמרי. שניהם טועים בטעות. שלום בית הפירוש הוא שהנשמה יחד עם הגוף בחיבור ההפוכים עושים את רצון השם. ברגע שאדם מתרגל לעשות שלום בית בתוך המציאות שלו, להגביר את הצורה לחומר ולשלב את הכוחות של הנשמה והגוף, כמה שהוא מצליח יותר בשלום בית בתוכו, לא לדכות את הנשמה ולא לדכות את הגוף, לחיות הפוך וביחד, כי זה רצון השם, זה הכוח לחיים. שגם בחיים ברגעים כאילו שפתאום נהיה מאוד הפוך, יש הרבה רגעים כאילו בחיים שפתאום החלקים השונים מתחדדים יותר. ברגעים הראשונים הכל נראה מתוק ודבש וכך צריך להיות, אבל בהמשך החיים פתאום הדברים מתחדדים ולא תמיד עומדים באותו נקודה, ובאים כל מיני אתגרים לחיים שהתגובות שונות לחלוטין. וכאן באותו מקום למצוא את הקשר ביניהם, לגלות את הנקודה הפנימית, זה שמחת חתן וכלה אמיתי. כמה שרגילים לעשות שלום בית בתוכנו, על ידי זה אפשר לעשות במשפחה. אני רוצה לסיים בסיפור קטן שסיפר לי המזכיר של הרבי שהייתי חתן. טיפ לחיים. לפני שהתחתנתי, אז שלחתי הזמנה לרבי, כמובן, וגם נתתי הזמנה למזכירים של הרבי. ידעתי שאף אחד לא יבוא, אבל כל פנים מתור כבוד נתתי הזמנה, נותנים הזמנה. אז אחד המזכירים עליו השלום, הרב בנימין קליין, היה יהודי מאוד חביב, מאוד נחמד, הוא היה בגובה העיניים, הוא היה צוחק עם כל אחד, הוא היה מאוד ככה, למרות שהוא היה מזכיר מאוד סגור, אבל מצד שני הוא היה מאוד חביב, הוא היה מדבר עם כל אחד, שהיו רוצים משהו ככה לשמוע איזו תגובה יותר פתוחה, היה יותר קל לדבר איתו. כמה פעמים הוא נתן לי כל מיני שליחויות, דברים מעניינים, פעם אחת הוא קרא לי, אמר לי, אני רואה שאתה עכשיו לא כל כך לומד, אני יכול להעסיק אותך במשהו? אמרתי לו, גם אם אני לומד אתה יכול להעסיק אותי. ידעתי, אם הוא צריך משהו, אז הוא אמר לי, הרבי ביקש ממני לשלוח משהו בדואר. הוא ביקש, עכשיו אני אשלח. הוא אומר, אני לא יודע למי, והוא לא אמר לי לדעת למי, הוא אמר לי לשים את המעטפה בדואר. אז הוא אומר לי, שים את המעטפה, תלך עכשיו שים בדואר. הוא אומר לי, אבל יש לי עוד מעטפה שאני צריך להפקיד צ'קים שצריך להיכנס לאיזה חשבון. והדואר, התיבה דואר, עומדת בפינת הרחובות והבנק מול. אתה נכנס, תזרוק גם את המעטפה השנייה בתוך הזה. הוא אומר לי, אבל אל תתבלבל. אל תשים את הצ'קים בדואר ואת המכתב של הרבי תשלח לקושי בבנק. תזכור טוב, זה מכתב סגור שים פה. הוא היה איש כזה עם הרבה הומור. אז פעם אחת, אז באותו זמן שנתתי לו את ההזמנה לחתונה, הוא אומר לי, תראה, אני אתן לך איזה טיפ, טיפ לחיים, שאני לחתונה אני לא אבוא, אבל טיפ אני אתן לך. אני נמצא עם הרבי כבר 35 שנה. יום יום. וזה מזכיר שהרבי בחר בו אישית. זאת אומרת, הרבי קרא לו, אמר לו, אני רוצה שתהיה מזכיר שלי, שאם אתה יכול לעזור לי קצת. הוא אמר, כל פעם שהרבי מבקש ממנו דבר, בעבודה של המזכירות ביום יום, המילים הראשונות שהוא אומר לי, אם לא קשה לך, אתה יכול לעזור לי בזה.
אומר, אני כבר יותר מ-30 שנה עובד. הוא אומר, כל יום הוא קורא לי 3-4 פעמים. הוא אומר לי, כל פעם שהוא מתחיל איתי בשיחה, אם לא קשה לך. הוא אומר, בפעם הראשונה שהוא אמר לי את זה, הייתי אברך בין 30, בין 25, 28. אמרתי, נו, פעם ראשונה, אולי ככה התחלה. ביום השני אמרתי, נו, אך לא הרגשתי נעים, אני עובד אצלו ואני חסיד שלו. והמרחק בינינו זה 30-40 שנה, ואני עובד והוא גם נותן לי מזכורת על זה. הוא אומר לי, אם לא קשה לך, מה זה אם לא קשה לך? אני לקחתי על עצמי את העבודה. הוא אומר, היום כבר עבר 34 שנה, 33 שנה, כל יום שהוא קורא לי לכל דבר, מילים הראשונות, אם לא קשה לך. הוא אומר, אני הבנתי שהרבי לא יכול לדבר אחרת, הוא לא יכול. הוא אומר לי, כל דבר, אם לא קשה לך אתה יכול להתקשר לזה, אם לא קשה לך אתה יכול לעשות את זה. הוא אומר, כל דבר, אומר, אין דבר שהוא לא מתחיל במילים האלו. אפסידינית שוור, הוא אומר, הרבי מרים, היה לו טלפון פנימי, שהיה, אומר, כל פעם שאני מרים את הטלפון, אפסידינית שוור, כנס את הריינקו, אם לא קשה לך אתה יכול להיכנס אליי, כל פעם. אז הוא אומר, זה דבר אחד. טוב, אני אספר לך עוד משהו אישי. הוא אומר, לא היו הרבה אנשים, אני לבד הייתי. אומר, הרבי היה מקבל אנשים ליחידות 3 פעמים בשבוע, בלילה. ביום לא היה יחידות. זאת אומרת, אנשים היו באים להתייעץ איתו רק בלילה. זה היה בראשון, שלישי, חמישי, מ-8 בערב ואילך. בדרך כלל זה היה 3-4, לפי מספר האנשים. היה ברשימה 30-40 אנשים, וכל אחד נכנס לזמן שהחזיק, שהרבי נתן לו להיות בפנים וכולי. ואחר כך הרבי היה יוצא. כל ערב היה מזכיר אחד שנשאר בתורנות. אי אפשר שכל המזכירים יהיו ערים כל ערב עד 4, אבל היה מזכיר אחד שהיה נשאר, היה ביניהם תורנות. הוא אומר, ערב אחד היה תורנות שלי, ואני נשאר. ואני, מה זה התפקיד של המזכיר? הוא בודק ברשימה מי צריך להיכנס באיזה שעה, והוא מכניס, והוא אומר לו, תשמע, אחריך יש עוד 20 אנשים. אל תהיה בפנים יותר מ-10 דקות, רבע שעה, 10 דקות, תראה לי את הפתק שכתבת, אני לא קורא, תראה לי את האורך של הפתק, כמה אתה כותב, תקצר, זה מדי ארוך. התפקיד היה כדי שאנשים אחרי זה יוכלו להיכנס. ואחד מהתפקידים של המזכיר היה, שאם הוא היה רואה שמישהו מתעכב הרבה זמן בפנים, אז הוא היה פותח את הדלת פעם אחת, פעם שנייה, והיה לו עם הרבה בעיניים תקשורת, לראות אם הרבה רוצה שיישאר, או איך אומרים, להגיד לו, צריך להזדרז, יש אחריך עוד אנשים. זו עבודה מאוד לא נעימה מצד אחד, אדם נכנס בפנים ומחכה, מצד שני יש אחריו אנשים שמחכים ונכנסים לבד לחדר. זו עבודה מאוד פנימית, אנשים באים לדבר על דברים נפשיים, על דברים שנוגע להם בחיים. זאת אומרת, היה ערב אחד שהיחידות הסתיימה, הוא אומר 3:20, 3:30, כל האנשים שהיו באותו ערב סיימו. זאת אומרת, הרבי היה מודיע למזכיר, היה מתקשר לומר לו שהסתיים, היחידות הסתיימה. שהוא היה יודע שהרבי סיים את היחידות, אז אחד מהדברים שהוא היה עושה, הוא היה מתקשר לבית של הרבי ומודיע לרבנית שהרבי סיים את היחידות. מה זה משנה? היא לא הייתה נכנסת לישון עד שהרבי חוזר. היא חיכתה לו כל ערב. הייתה אישה מבוגרת. ובבית היה לה תמיד איזה מישהו שאיתה נמצא, איזה שומר או משהו שהיה לו חדר בחוץ, אם היא צריכה משהו, הייתה לבד בבית. אז היה לה בכניסה לבית, אני הייתי בבית כהרבה פעמים, זכיתי לבקר שם, היה לה כזה קורסה בכניסה, וכיסא נוח טוב, היא הייתה יושבת עליו עם ספר, עם משהו, היה לה טלפון והייתה ככה מנמנמת. והייתה מחכה לקבל את הטלפון שהרבי בא. וכשהיא קיבלה את הטלפון שהרבי בא, אז היא רצתה לקבל את פניו. הרבי לא היה יום שלם בבית, אז היא לא, איך היא לא תקבל אותו, יבוא הביתה, אז היא מקבלת אותו. אשתו, היא הייתה בת של הרבי הרייט, ואשתו, אז היא הייתה כל לילה מקבלת את הרבי מתי שהרבי חזר. אז הם היו מודיעים לה שהרבי סיים את היחידות, אז היא ידע שתוך 10 דקות הוא מגיע. הוא אומר, הרבי סיים, ובסוף היחידות הרבי היה אומר לו הוראות. היה פה בן אדם שביקש ככה, מחר תשלח את זה. אז הרבי עבר איתו. אחרי שהרבי היה עובר איתו על דברים שאנשים ביקשו, והרבי רצה להגיד למזכיר מה צריך לעשות, אז הרבי אמר לו, אנחנו ניסע, תודיע שאנחנו נוסעים. הוא היה מתקרב, הוא אומר, היא הייתה מיד מרימה את הטלפון, אחרי 10 דקות, נסיעה קצרה, היה הולך לבית. הוא אומר, הרבי יוצא מהחדר,
כשהוא יוצא מהחדר מגיעים זוג של הזוג ובוכים בוכים, הם חייבים להיכנס לרבי ליחידות. והם ניגשים למזכיר. והרבי היה בחדר, אבל הוא כבר הודיע שהוא יוצא. והם אומרים, הם חייבים להיכנס, חייבים להיכנס. הוא אומר להם, אי אפשר, אבל אי אפשר עכשיו ב-24, 3:30, תרשמו מה שאתם רוצים, אני אתן את זה מחר בבוקר, אני אתן את זה הערב. אי אפשר עכשיו כל כך מאוחר, אחרי לילה שלם, אנשים, אני לא יכול. אם לא, אנחנו חייבים להיכנס, פיקוח נפש, משהו חשוב, מבקשים כמה רגעים להיכנס. התפקיד שלו היה לנסות למנוע, כי הוא חס על הבריאות ועל הכוחות. אז הוא לקח מהם את הפתק ונכנס לרבי, והוא סיפר שיש פה זוג שהגיע עכשיו והם שניהם בוכים ומבקשים להיכנס לחמש דקות על איזה עניין. אז רבי אמר, תכניס אותם. תכניס. ומיד שהרבי אמר לו, תכניס אותם, אז הרבי אמר לו, תתקשר לבית ותודיע שאני מאחר כמה דקות. עד כאן הסיפור. אז הוא אמר לי, תשמע, הרבי נמצא פה, הרבנית יודעת שאם הוא מאחר, הוא לא משחק. היא יודעת שהוא מקבל אנשים ואנשים. היא הודיעה לפני שתי דקות שהוא מגיע. עכשיו אנשים יעקבו אותו עוד 10 דקות, עוד 15 דקות. לא יהיה עיכוב עוד שעה. הרבי אמר לו, למה שהיא תדאג כמה דקות סתם? תודיע לה שאני מאחר. אז הוא אמר לי, לפעמים בחיים יש אנשים שחושבים שהם מאוד עסוקים והם מאוד אנשים גבוהים וכו'. הוא אמר לי, הרבי בעצמו, ברגעים שהיה באמצע העבודה, הוא הודיע שהוא מגיע והוא מאחר בעוד 10 דקות. הוא אמר לי, למה שהיא תדאג? הוא אמר לי, זה אני נותן לך מתנה לחיים. תמיד תהיה רגיש לאיש שני, הוא אומר, ותהיה רגיש גם בתוך הבית. הוא אומר, לפעמים אנשים רגישים, לאנשים בחוץ מאוד רגישים. אבל בתוך הבית לפעמים, מכיוון שכל כך קרובים, אז מרגישים שאפשר לפעמים להחליק. זאת אומרת, נכון שאולי לפעמים אפשר להחליק, אבל הרבי לימד אותי אז באותה מילים. הוא אומר, התקשרתי, והרבנית לא הבינה. הוא אמר, הרבי ביקש להודיע שהוא יאחר בכמה דקות. שהוא יאחר. כל האיחור היה 10 דקות, אבל תודיע את זה. לחיים, לחיים אוהד ולחיים הקלה דניאל, שבעזרת השם בבית שלכם יהיה ששון ושמחה, אהבה וחיבה. ובעזרת השם לבקש שלא יהיה אצלכם דברים הפוכים, אי אפשר לבקש. כי הקדוש ברוך הוא קבע שעולם הזה מתנהל בצורה שזה הפוך. אבל הקונץ הוא שגם במקום שיש הפוך לגלות את הפנימיות ואת האחידות. ואתם בוודאי תצליחו בזה, הבית שלכם יהיה בית של אחדות, של שמחה, של אהבה. מי שייכנס לבית ירגיש את השכינה, ירגיש את הקדושה. זכיתם לגדול בבית עם הורים כאלו יקרים, גם של החתן וגם של הכלה. יש לכם מודל לחיקוי, ואתם בעזרת השם עוד תוסיפו מעל ההורים עוד כמה וכמה. חיים לחיים. אני רוצה לספר איזה סיפור. שערי אליה בנימין, יש לי איזה סיפור שאני רוצה לספר. אני צריך סיפור, אני רוצה לספר סיפור. אתמול היה ואז היה סיפור, תקשיבו. עכשיו זה שעה שצריכים לספר. תעשה בהם גבול שקט. עכשיו זה שעה שצריכים לספר סיפורים. קודם דיברנו איזה, אני רוצה לספר סיפור קצר. אני הייתי חוזר על מה שנאמר מקודם. מה שדיברנו לפני זה, צריך לדבר על זה בעריכות. צריך לדבר על זה בעריכות, להסביר את זה היטב. נתנו את הנוסחה, צריכים ללמוד איך בנוסחה הזאת מתחברים. זו הנוסחה, אי אפשר לברוח ממנה. צריך להסביר את זה בעריכות. אני רוצה לספר סיפור. אבי, תקשיב. מכיוון שאתמול היינו ביום ההילולה של הרבי, לפני שנשמע מהרב נורדמן, מהבנצי, הרב בנצי יש סיפור שהוא רוצה לספר מהרבי, אז לפני שנשמע את הסיפור מבנצי, מהרב בנצי, אני רוצה לספר סיפור ששמעתי ממש לאחרונה. חיים מאיר, סיפור קצר. זכיתי להיות אצל הרבי השנה בל"ג בעומר. הייתי אצל הרבי, נסעתי להתפלל בציון של הרבי להתפלל. אנשים שואלים מה זה לנסוע לציון של הצדיק. אפשר להתפלל פה בכל מקום. אבל אנחנו עכשיו קראנו פרשת שלח, שכלב בן יפונה
שהרגיש שהמרגלים מתחילים לחשוב איזה מחשבות שאינם רצויות, הוא הלך והשתתח על קברי אבות, כי מקום מנוחת הצדיק זה מקום קדוש. כשנוסעים להתפלל להשם בדלת אמות של הצדיק, זה מקום שהתפילה עולה יותר בקלות, זה מקום שהלב שלך נפתח יותר, זה מקום שאתה מרגיש יותר טהור. בסוגריים, שאלו את הרבי מה הפירוש לשים מכתב על הציון, הרבי היה עונה, התשובה שהרבי היה עונה, אזכיר על הציון. שאלו אותו מה זה לשים פתק על הציון, הרבי היה לוקח את כל המכתבים ושם על הציון. שאלו אותו מה זה, מה אתה שם את זה שם? אז רב אמר, אני לא מבין. היום יש מכשיר שקוראים לו קומפיוטר. הקומפיוטר הוא דומם, הוא לא חי, והוא לא צומח, והוא לא מדבר, הוא דומם. בקומפיוטר, שהרב דיבר עליו עוד לפני עשרות שנים, שאתה מכניס איזה מידע הכי קטן בקומפיוטר, זה ברגע אחד משנה את כל הפעולות, וזה עושה שינוי בכל העולם כולו. מה זה? חתיכת דומם שהכנסת, אין לו נשמה, הכנסת לו איזה מידע מסוים, ואת הכמה מינים שהכנסת, זה משנה את כל התוכנה כולה. אמר הרבי לאותו יהודי ששאל, מה זה לשים מכתב על הציון של הצדיק? רבי אמר לו, היום בעולם שלנו, שאתה שם בדומם מידע, זה משנה את המידע בכל העולם כולו. אם על דומם, צומח, חי, מדבר, יהודי, צדיק, נשיא בישראל, על אחת כמה וכמה, שברגע ששמת שם מכתב שכתבת מעומק הלב, הצדיק מבקש מהשם רחמים עליך וכו'. אז זכיתי להיות לפני חודש על להתפלל. פגשתי שם יהודי, שהוא מבוגר ממני, אבל ידיד, חברים, קוראים לו הרב לוי גרליק. הוא בן של השלוחים של הרבי לאיטליה. הרבי שלח בתשי"ט, כלומר לפני קרוב ל-60 שנה, הרבי שלח שלוחים לאיטליה, למילאנו. הרב קוראים לו הרב גרשון מדל גרליק, הוא יהודי היום בן 80 וכמה, ורעייתו. היהודי הזה היה חסיד, מאוד חסיד, חסיד, והיה מאוד קשור לרבי. באותם זמנים לא היה טלפונים, הוא היה שולח לרבי מכתבים על כל דבר. יש לו מהרבי מכתבים מכל התאריכים של כל השנה. שהוא בא היום לאיזה כנס, הוא מוציא מכתב שהוא קיבל מהרבי מאותו יום ומקריא את המכתב ברבים. יש לו מאות מכתבים. חסיד, באמת חסיד אמיתי. נולד לו בן ראשון, הוא קרא לו על שם אבא של הרבי, לוי יצחק. לוי יצחק שניאור, זה לוי יצחק הברדיצ'ה וכו'. באיטליה באותם שנים לא היה בית ספר יהודי. אבא של הרב, אבא של הרב לוי יצחק. לא היה בית ספר יהודי. מי לימד את הילד הזה שנולד בתשכ"ף, 1960? ההורים לימדו אותו בבית. לימדו אותו. וכמה אפשר ללמד? היום לילדים של השלוחים יש בית ספר נט, בית ספר באינטרנט. יש מאות ילדים שלומדים דרך האינטרנט. יש לי אחיינים בגרמניה, ברוסיה, הם נכנסים לכיתה בחדר השני בבית מול המחשב, מ-8 עד 2 יושבים מול מחשב, ויש מורים שמלמדים דרך המחשב, והם רואים את התלמידים שלהם מכל העולם. זו כיתה שבתוכה יש ילדים מאפריקה ומרוסיה ומאמריקה, במקומות שאין בתי ספר, וככה הם לומדים. לפני שבוע מסרתי שיעור לאותם ילדים, בחנתי אותם דרך האינטרנט. היה לי התוועדות איתם, זה היה תענוג. התרגשתי מאוד על הזכות הזאת להיות ברגע אחד, אתה רואה כיתה, מראים לך את הילדים יושבים בבית על המחשב, כל אחד יושב מול מחשב, ואתה רואה את הילדים הללו יושבים בבית, והם מקשיבים למורה שמלמד אותם פה מהארץ, גם ילדים וגם ילדות, בספר נט, ויש להם מבחנים עם תעודות, קראו לי לאסיפת הורים, לדבר עם ההורים ולבחון את הילדים. זה היה באמת, היה התרגשות גדולה. אתה רואה ילדים מסביר, מכל העולם. אבל אז, לפני 50 שנה, לא היה כזה מושג. אז ההורים שלו לימדו אותו. נו, כמה ההורים יכולים ללמד את הילד? עד גיל 8-9. בגיל 9 ההורים אמרו לו, לוי, אנחנו לא יכולים, יש ילדים קטנים בבית ויש עוד. אנחנו ניקח אותך לניו יורק, שם יש דודים, שם יש בני דודים. שם יש תלמוד תורה, בית ספר, תלמד.
ואנחנו נבוא לבקר אותך פעם בשנה, תשלח לנו מכתבים. ילד בשנת 69, ילד בן 9, עוזב את איטליה, לאחר שהוא לא למד אף פעם בספר יהודי, ונכנס לתלמוד תורה בארצות הברית, מתחסן אצל הדודים. שאלתי אותו, מתי ראית את ההורים שלך? אז הוא אמר, ראיתי את ההורים שלי פעם בשנה, בקיץ הייתי נוסע הביתה, ובטלפון, הוא אומר, בטלפון הייתי מדבר איתם פעם בחודש. אז היה מאוד יקר, פעם בחודש שלוש דקות עלה איזה 20-30 דולר, הוא אומר, היה יקר מאוד. אמרתי, אז איך היה תקשורת? הוא אומר, מכתבים, הוא אומר, כל יומיים שלושה כתבתי מכתב ושלחתי, והם גם היו שולחים לי. הוא אומר, זה היום, אומר לי, עד היום יש לי את המכתבים, זה החזיק אותי. ילד בן 9 להיות מבודד מהבית, בלי תקשורת זה מאוד קשה. ככה הוא התחנך. היום הוא דיין, רב, היום הוא כבר סבא לילד, לנכדים. היה... באיטליה? לא, הוא בניו יורק. פגשתי אותו אצל הרב עכשיו. היה לו דוד, דוד זקן, שהיה גר בווילימסבורג. ווילימסבורג זה שכונה בניו יורק, יש שם חסידים, סאטמר, חסידי, כל מיני חסידים. הדוד הזקן שמע שהגיע ילד מאיטליה והוא נמצא בין דודים, עובר מדוד לדוד, אז הוא הזמין אותו לשבת אליו. בא לשבת. הדוד הזה היה בן 60 וכמה, והוא אבל הרגיש כזה, הרגיש רחמים, ילד מתגלגל, הוא חיבק אותו וחימם אותו ונתן לו ממתקים, ומאוד ככה ניסה להיות לו לאבא. בשבת הוא לקח אותו לבית הכנסת, בא לבית הכנסת עם הילד, בבית כנסת מלא אנשים, רואים דוד בגיל 60 וכמה, גאי מי זה ילד? שואלים אותו, where is the kind? מי זה הילד? אז הדוד אומר, זה האיטליאן שרקין, שם מדברים רק יידיש. הוא אומר, זה ילד איטלקי. האיטליאן שרקין, זה תוך הגוי ממש. זה הרי גוי. באיטליה ילדים שלו, מה, אימצת איזה ילד גוי, אין לך נכדים? הוא אומר, תשיגי ברכת גוי, מה הבאת פה איזה גוי? האיטליאן שרקין. מסביר לי אותו הלוי שבווילימסבורג, בקצה של ווילימסבורג, יש שכונה של איטלקים. ויש ביניהם מתחים לא רגילים. כי באיטליה יש צפון ויש דרום. בצפון יש אנשים אינטלקטואליים. בדרום זה אנשים מאוד, והם אנשים, המאפיה האיטלקית. הוא אומר לי, והם סובלים בווילימסבורג ומריבות ומשטרות. אומרים להם, ילד איטלקי זה מיד מכניס אותם לסרטים. מה הבאת אותו? מאיפה הבאת? אז תוך הגוי. זאת אומרת, לא, מאיפה, מה זה ילד משפחה שלי? מאיזה, איך יש לך משפחה באיטליה? ליד, הוא מתחיל להגיד לו, תדע מי נמצא באיטליה, ברומא. איך הבאת? נשתו, אין יהודים שם. זה כולם גויים, איך יכול להיות? ככה, ילד ככה. הילד עומד לידו והוא שומע את האדם השני מדבר עם הדוד. אז הוא מסביר לו, תשמע, יש לי אחיין, בן דוד, שהרבי מלובביץ' שלח אותו לשליחות באיטליה. זה הבן שלו הבכור, ואין בית ספר, והוא שלח אותו לפני חודשיים לפה. אני לא יכול, לראות את הילד ככה מתגלגל. אני הבאתי אותו השבת אליי לבית, אני נותן לו הכל, מה שהוא מבקש. אני לא יכול להבין איך ילד יכול ככה לגדול. שנת 69, מדובר לפני 50 שנה כמעט, 40 שנה. והוא מאוד ככה מחבק אותו וזה. אז היהודי הזה, החסיד, אומר, מה, הוא באיטליה, מה הוא כבר יודע? מה? עברה הוא יודע לקרוא סידור וייסטר? הוא אומר לו כן, אומר לו ברי תביא סידור, איך יכול להיות באיטליה? הוא רואה שהילד קורא את הסידור יפה, אומר לו מי לימד אותך? אומר אבא שלי. אומר לו משניות אתה יודע? אומר לו כן. אומר לו במציע, מתחיל לשאול אותו משניות והוא רואה שהוא יודע. אומר לו וגמרה כבר גם למדת? אומר כן. בקיצור, הוא רואה שהילד הזה בן 9 לגיל 9 מאיטליה בלי בית ספר חומש, משנה, קצת גמרה, הוא יודע, מאוד התפלא. הוא אמר, לא להאמין. שואל אותו חסיד מבוגר את הדוד, אני לא מבין. אנחנו חסידי סאטמר. אדמור מסאטמר היה צדיק, קראו לו רבי יואל. הוא הסבא של האדמור הנוכחי. תיקן תקנה בווילימסבורג, שזה, שאסור לגור מחוץ לשכונה. צריכים לגור בתוך השכונה. הוא אמר, אמריקה, מנהטן, יש שם היום ונורא, צריך להיות ביחד, כל אחד, לא לגור מחוץ לשכונה, לבוא לבית, להיות כולם ביחד. נו, הוא תיקן תקנה, שומרים על התקנה. לאט לאט הקהילה התרחבה. השאלו את רבי יואליש, השאלו את מה לעשות,
אז הוא אמר, אני מסכים שיגורו רחוב אחד ליד השכונה. זה יהיה שם לי אבניו, רחוב מרכזי. הוא אמר, אני מסכים עוד רחוב אחד. בסדר. לאט לאט הקהילה התרחבה, וגם הרחוב הזה התמלא. אז שאלו את הצדיק מה לעשות. הוא אמר, עוד רחוב אפשר, אבל לא יותר. צריכים לגור פה שאני רוצה לראות את כולם. לדעת איפה כל אחד גר, איפה המשפחה שלו, שתמיד אני אראה מי הגיע לבית הכנסת. מילו, לשמור פיקוד. לאט לאט התרחבה הקהילה. אז אמרו לו, הגיעו הסקנים ואמרו לרבי יויליש, אמרו, רבי, אי אפשר, אבל הרחובות התמלאו ואי אפשר להוציא מהרחוב גויים שגרים. מה עושים? אז אמר רבי יויליש, טוב, אני משנה את התקנה, אני מוכן שיגורו גם מחוץ לשכונה, אבל לא יותר מ-18 דקות. מקסימום מרחק 18 דקות. שאלו את רבי יויליש, למה 18 דקות? אז הוא אמר, כתוב בהלכה בהלכות פסח, שבצק, שעוזבים אותו, אחרי 18 דקות הוא מחמיץ. הוא אמר, אני צריך לשמור על החסידים שלי. הם צריכים להיות איתי. היום זה זמן של ניסיונות, קשיים, מנת מרחק של 5 דקות. עד 18 דקות שאני יכול לדעת שהם גרים פה, אני אומר לחסיד, תבוא. אני יכול לשמור עליו שלא יחמיץ. יותר מ-18 דקות אני לא מסכים, ואני כבר אומר עכשיו, שזו תקנה שאני לא מוכן שיפרו אותה לעולם. מקסימום 18 דקות. בסוגריים, היום התרחבה השכונה שמה, שמעתי מיהודי חסיד ספר, שהם בנו עכשיו איזו שכונה חדשה כי אין מקום, אז הם סיכמו עם העירייה ושילמו כסף מהכיס, לבנות איוה חדש, שאם נוסעים עליו מהר 17 דקות מגיעים לווילנסבורג, כדי לשמור את התקנה. חסידים! הרבי אמר 18 דקות, שילמו כסף, בנו כביש חדש, אבל שלא יהיה יותר מ-18 דקות. אם נוסעים על 100 מייל, 18 דקות, לשמור את התקנה. בסדר. שואל אותו חסיד מבוגר את הדוד של לוי, אני לא מבין. רבי יויליש יהודי צדיק. והוא שומר על החסידים. אז אמר עד 18 דקות. 18, אומר, פה הלובביץ' הרבי שלח ילד לאיטליה. הוא אומר, אתה יודע מה זה איטליה? אתה יודע מי נמצא ברומא? זה כל התומה שמה. שולח ילד שם, זה סכנת נפשות. אני לא מבין איך עושים דבר כזה. ככה הוא שאל, הוא לא בא בטרוניה, הוא שאל. אומר לי לוי, אומר, הדוד שלי לא היה חסיד חבד, היה גם חסיד הונגרי, פופ היה חסיד. אומר, אני לא יודע איך יצא לו כזה תשובה. הוא אמר לו, תשמע, מה אתה אומר? רבי יויליש אמר שבצק שלא מתעסקים איתו תוך 18 דקות מחמיץ. אבל פה מתעסקים. אז הוא אמר, אתה יודע, זה ההבדל בינינו לבין לובביץ' בן חב"ד. הלובביץ' הרב מתעסק כל הזמן עם החסידים. הוא לא נותן להם רגע אחד לנוח. בצק שמתעסקים איתו, גם 20 שנה לא יכול להחמיץ. אם אתה לא מתעסק אחרי 18 דקות. זאת אומרת, אנחנו באים לרב פעם בכמה זמן, שצריכים ברכה, שצריכים זה... להיות ומבקרים, ההתקשרות שלנו לרבא, בשביל לקבל ברכה, עושים שידוך, צריכים משהו. אז באים לרבא מפעם לפעם שצריכים אותו. שלא צריכים אותו, מסתדרים לבד. אז הרבא אמר עד 18 דקות. אבל פה הלובביץ'ר הוא מתעסק איתם כל רגע. אלוסני זה אירוען. הוא לא נותן להם מנוחה. הוא מתעסק איתם והם מתעסקים איתו. הם לעולם לא יכולים להחמיץ. עד כאן סיפור ששמעתי מלוי. זה לא סיפור, זה לא סיפור, זה חיים. אם אתה מתעסק עם הצדיק, ואתה מתעסק עם זה, אתה מתעסק בשליחות שלו, יכול לעבור 23 שנה מג' תמוז, ועדיין לא רק שהחמץ לא מחמיץ, יוצא עוד מצות ועוד מצות ועוד מצות. ואתה יכול לגור ליד הצדיק, ואתה לא מתעסק איתו, ואתה מחמיץ. מה נזכרתי מזה בנוגע לחתן וכלה? התקופה הראשונה מתעסקים הרבה אחד עם השני. ככה שמזה. אחר כך עובר זמן ונותנים לדברים לזרום. אם נותנים לדברים לזרום ולא מתעסקים אחד עם השני, לא משקיעים בקשר, אז זה יכול להחמיץ. צריכים להתעסק בזה. עניין של שלום בית בין הנשמה והגוף. שלום בית בין החתן והכלה. לשמור על הדדיות ועל קשר אמיתי ופנימי, אתה לא יכול להגיד, זה יסתדר לבד. אם הם מתעסקים בזה, וחושבים על זה, ומשקיעים בזה מחשבה, אז גם אחרי 50 שנה זה לעולם לא מחמיץ.
זה תמיד טרי, תמיד חם, זה תמיד תופח בכיוון הנכון. אבל אם אדם אומר זה יסתדר, הדברים יסתדרו מעצמם. אין דברים שמסתדרים בעצמם. כמו שבהתקשרות לצדיק, אם אתה מתעסק עם הצדיק, אתה לעולם אתה לא מחמיץ. אם אתה מסתדר לבד, אני צריך את הצדיק שיש לי איזו עסקה גדולה, שיתפלל עליי. שיש לי צרה גדולה, אני צריך את הצדיק. הרי בעיה קורה לחסידים האלו צרות חסידים. הם נזכרים בי שיש צרות. ככה הרי קרה להם. אמר, יש לי הרבה צרות חסידים. יש לי חסידים שחסידים שלי תמיד. כל יום לומדים את התורה שלי, עושים... יש לי כאילו המון צרות חסידים. הם חסידים שלי בלב ובנפש. אבל שיש צורך, גם בחיי הנשואים יש לפעמים, אתה יודע, מבקשים עזרה שפתאום מגיעים לאיזה בעיה. צריכים לשמור על, על הבצק שלא יחמיץ, כדי שלא יצטרכו להגיע למישהו שיסדר את זה. ברגע שמתעסקים בקשר האישי והפנימי כל יום, ומשקיעים בזה מחשבה, לעולם זה לא יחמיץ. השם יעזור שאנחנו נהיה קשורים עם הצדיק, נתעסק איתו, הוא מתעסק איתנו כל הזמן. הרבי כל הזמן חושב על החסידים. חסיד חב"ד אין לו מנוחה. עכשיו פסח, עכשיו חנוכה, עכשיו תלמד, עכשיו תלך, עכשיו תעשה. כל הזמן מתעסקים איתך. שמתעסקים איתך, לעולם לא תחמיץ. זה צריך להיות דו צדדי. לחיים לחיים שלעולם לא נחמיץ. רבי אמר שישלחו לו לאוהל שאלה, בקשה ועניין. הוא אמר, על הרבי, על, לא עליו, על קודמו. הוא אמר, אדמור הרייץ ימצא את הדרך איך לענות לך. אתה תשלח. היום התקשר אליי איזה יהודי שיש לו שאלה קשה. משהו שאלה של... אמר לו, אמר, תשלח. אמר לי, אבל אני לא רוצה שירו את התשובה. אמר לי, אני אשלח. אבל מי אני? אני לא רוצה שירו את התשובה. חשב שמישהו שם מתקתק תשובות. אמר לו, אל תדאג, התשובה תגיע ישירות מהרבי ורק אתה תראה את התשובה. אמר לי, איך זה יהיה? אמר לו, אל תדאג, אתה תשלח, אתה תראה, תקבל תשובה. שאלה לעבור ממקום, מעיר לעיר, ממקום מקום, שכותבים בתמימות ובאמת רואים אלוקות.